עוד מעט התזונאית אגר שפר תענה לשאלות שאתם שלחתם לנו, אבל קודם, אצלנו אין מנהג כזה לקום בבוקר ומתחת לעץ האשוח. יש מלא מתנות שהביא סנטה קלאוז. אז ארגנו לנו סנטה קלאוז משלנו, שיביא לנו מתנות. שלום ענבר, או שנאמר הו. תשמעי, חג יפה, אפשר לאמץ אותו. כן, לגמרי. שווה. חודש דצמבר בכלל זה חג, ככה, חודש של חגים. אנחנו חוגגנו את חנוכה, מוסלמים חוגגים את חג הקורבן, נוצרים. כן, אז ככה הבאתי כל מיני קישוטים ומתנות. נתחיל עם קישוטים, בטיב טעם אפשר למצוא עץ אשוח וכל מיני קישוטים אופייניים לחג המולד. יותר ויותר חנויות, אגב, בעשור האחרון, ככה רואים בחנויות כל מיני קישוטים, שגם בגלל העלייה הרוסית וגם בגלל העובדים הזרים. יש גם מי שרוצה עץ יותר אמיתי ולא עץ פלסטיק, אז במשתלות גוונדי יש עץ שהוא עץ שמתאים לאקלים החם הישראלי. חמוד. כן, כי עץ האשוח הוא פשוט ככה יותר מתאים לאקלים קר, ואני מכירה כמה משפחות שמחכות שהוא יגדל ופשוט מקשטות אותו. מתחילות לקשט אותו? זה ואז נחמד. מאמצות את המנהג הזה ומביאים מתנות. זה יפה, וגם יש לנו עץ בבית. אמיתי. זה שווה, כן, במרפסת, בחצר. כן. נעבור לדברים קצת יותר טעימים. כמה כיף לפתוח את השנה החדשה עם דברים מתוקים. אני מזמינה אותך לטעום. את אוהבת בריר, נכון? אני חייבת לטעום, זה החלק מהחג, מה זאת אומרת? אי אפשר לפסוח את זה. יואו, זה טעים. ללית, יש את המארזים האלה של אלודור, שהם בצבעי הקריסמס, בצבע זהב ואדום. מענג, נכון? כל כך רך, זה כדורון עם ככה ממש מרקם שוקולד. אני לא חושבת את הקריסמס, אבל אני מאוד אשמח לקבל קופסאות כאלה. שלך, קיבלת. ברגע. פדקס, יש להם כל מיני מארזים שיוצאים לחול. מי שרוצה לשלוח לכל מיני חברים שכן חוגגים את הקריסמס. כן, לקוחות, מי שחי בחול וככה רוצים לפרגן להם את תחילת השנה או את הקריסמס או את השנה האזרחית. אז יש אפילו מארזים עם ניחוח ארץ ישראלי. נגיד המארז הזה של נגאיה שיש בו קפה שחור ויש עם שמן זית ודבש ופלפלים. יש כאן מארז מקסים של רוי שוקולד. שאת רואה, יש כאן ממש מעבר לשוקולדים, יש חמסה. זהו, רציתי לשאול אותך מה ישראלי בשוקולד, אבל ענית לי. קצת יותר, כן, חמסה. ניחוח שלנו. חמוד. כן, חמוד וטעים, ומארזים ככה גם, שוב, בצבעי הקריסמס עם האדום הזה. זהו, הרבה חברות משנות את האריזות שלהם לקראת החג הזה, נכון? נכון, דברים שהם מוכרים אותו דבר, רק באריזה אחרת. באריזה של קריסמס. וזה עושה את העבודה. לגמרי. לגמרי, לפעמים גם לנו בא. אוי, תראי את זה. בזה שמים את המתנות, לא? אפשר. עושים על הראש, את יודעת, כל אחד... יש את ה... רגע, אפשר לשלוח אותי מתנה למישהו. אני בעד. כן. מי שרוצה לסילבסטר, את יודעת, עוד סיבה לסיבה, עוד שבוע יהיה סילבסטר. זה מה זה כיף סילבסטר. אז יש, למשל, לאהבה יש את המארז הזה, גרביים, שתראי, מזכירות נורא את השלג, חמימות, נורא נעימות. נעים. ויש בתוכן כרית ששמים במיקרו, מחממים את זה, ואז את יכולה... ואז אנחנו הולכים על חם כזה, איזה נחמד. ויש גם דברים... יותר נוצצים. מה? יש כל מיני מארזים לז'יוונשי. זהו, בסילבסטר אנשים מרשים לעצמם פתאום לנצנץ כמו כוכבים, נכון? בואי ניתן לך. הכל נוצץ כזה. תפשוטי איזה יד. בבקשה, רגע. יש את המארז, את הבקבוקון הזה של ללין, שפשוט מסובבים, ואז פשוט, אתם רואים גם הנוצות, הכל יוצא. אבל המון גם נצנוצים. יש לזה גם ריח? לא נראה לי. לא? אבל הבקבוקון מאוד יפה, מהמם. מאוד רומנטי, מאוד כיף לקבל מתנה. לז'יוונשי יש כל מיני מארזים, שזה הבושם ביחד עם קרם גוף באותו מחיר, גם לגבר, גם לאישה. באריזה קריסמסית לחלוטין. באריזה, כן, יפה כזאת, כן, עם מארזים ככה בצבעים של הקריסמס. יש את המארז הזה של... איזה אריזה יפה. קצת היד, כן, גם של... גם, מה זה, נצנצים? נצנצים לחזה, ככה לצוואר. כמה חברות משקיעות בתאריך הזה? תשמעי, לקוחות משקיעים הרבה מאוד כסף על כל המתנות. אז זה חברות בהתאם, מתאימות עצמם. בוא נגיד, מפסידות הן לא. כן. יש גם את התיק הזה של מיס פוצ'י, שהוא נורא יפה, זה במין תיק קלאץ' כזה, ערב אלגנטי, וגם בצבעים כאלה. עם בפנים מוצרים כמובן. כמובן, ברור, את מוזמנת להריח. כל מיני, יש פה, מה זה? ויש פה קרם גוף. חייבת להריח. ברור. אני יותר ממליצה לז'יוונשי. מה עוד הבאת? התיק הזה, שזה לא התיק שלי שיושב לידי. זהו, אני אמרתי, למה היא באה עם התיק שלה? אף אחד לא ייקח לך פה כלום. וואי, היא שומרת עליו נורא. וואי, לך טוב. מה יש בתיק?
התיק הזה הוא של ארנקי עמנואל, שהקטע שלהם, נוציא את זה, יש את זה גם בתיקי ערב, שכל הקולקציה החדשה שהם נפתחים במגנט, אז גם יש לך אור, יש לך בעצם תאורת לד. לראות מה יש לנו בפנים, זה היסטרי, רגע, חייבים נכון, לראות את זה. היסטרי, זה במקום לחטט. זה מעולה, זה גאוני, למה היינו צריכים קריסמס כדי שיוציאו את הדבר הזה. טאדאם. חיברו את זה. וואי, זה מעולה, כמה פעמים אנחנו מחפשות בתוך התיק, איפה שמתי? בסרט, איפה המסטיקים? אוי, בסרט זה רעיון טוב, לא חשבתי על זה כשחשוך. אז רעיון מעולה. ויש לזה גם בטריות, אז אפשר גם להחליף את הבטריה. הבטריות, שזה טוב שיש נגמר. קריסמס. נכון. מה עוד? יש את תשמעי, לאלה שקורעות את רחבת הריקודים, ויורדות אחר כך תשושות, וככה אחרי עקבים, חסרות כוח. נכון. אז אפשר לשלוף מהטיקטיקון הקטן הזה את הנעליים המשפיקות האלה. אוי, זה חמוד. לחזור הביתה, קצת יותר בנוחות. מעולה, וזה מבריק, זה מתאים לערב הנוצץ. כל פעם נוצץ וזוהר. זה אוי, של זה רשת כמו מתוקי. שאת. מעולה. כן. מי הגאונים האלה שחשבו עלינו אנשים? כל אנשים שחושבים איך לעשות כסף. כן. על חשבוננו. זהו. זהו? כן. טוב שיש סיבה למסיבה. שתהיה שנה אזרחית. אנחנו תמיד שמחים לחגוג. טעימה, טובה, מתוקה. תודה רבה, ענבר, גם לך.